היי, טוב, אז ערב טוב, שיעור נוסף של ניווט ובקרת רובוטים. אנחנו נמשיך היום לדבר על אלגוריתם A-Star. זוכרים את האלגוריתם? כן, לא? אולי? אולי, תעשה חזרה קטנה. אוקיי. אז אני אעשה חזרה קטנה על הרצאה 2, ואז נעבור להרצאה 3. אז רגע נעשה שר. קרין הזה. כן, רואים? אז ככה, רק כדי לתזכורת, דיברנו שכשאנחנו רוצים לנווט מנקודה לנקודה איזשהו גוף, אנחנו מתארים אותו במרחב הקונפיגורציה, לדוגמה גוף כזה עם צורה וגודל במישור, אני יכול לתרגם אותו למרחב קונפיגורציה של x, y, תטא, מיקום x, y של נגיד מרכז הגוף, וזווית תטא של הגוף. לדבר הזה אני יכול לעשות דיסקרטיזציה, ואז כל מכשול כאן אני יכול לתאר אותו כמכשול במרחב הקונפיגורציה. מכשול במרחב הקונפיגורציה זה נקודה XY, זה אוסף של נקודות XY וזוויות תטא של הגוף, שבהם אותו גוף מתנגש במכשול. ואז אמרתי, אוקיי, אז אני עושה דיסקרטיזציה כזאת, רשת כזאת על כל המרחב, איפה שיש לי מכשול אני מוריד את הרשת. עכשיו כל צומת כזאת ברשת, אני אגדיר אותה כצומת בגרף, וכל שתי צמתים סמוכות שיש קשר ביניהם, ואני יכול לעבור מאחת לשנייה, אני אגדיר קשת ביניהם בגרף. כמו שאתם זוכרים, גרף הוא בסיס נתונים של צמתים וקשתות. צמתים זה נקודות במרחב הקונפיגורציה שהרובוט יכול להיות בהן, וקשתות זה דרכים פנויות למעבר מצומת לצומת, כמו שאתם רואים כאן. ואז דיברנו על כל מיני שיטות לחיפוש בגרפים, ודיברנו על עוד כמה דברים. על דבר ראשון, חיפוש ברשימה. אם יש לי רשימה שהיא ממוינת, היא ממוינת לפי נגיד גדלים, מספר גדול בהתחלה, מספר קטן בסוף, ואני רוצה להכניס איבר חדש, אני לא יודע איפה, אז אני עובד בשיטת החצייה, כל פעם חוצה את הרשימה הזאת ורואה אם המספר שלי יותר גדול מהנקודה שבה חציתי או יותר קטן. אם יותר גדול, אני זורק את החצי שבו הוא הקטן ונשאר עם החצי הגדול. וככה ממשיך לחתוך עוד ועוד ועוד, עד שאני מגיע בדיוק למקום שאני רוצה להוסיף את אותו איבר לרשימה. ודיברנו על זה שהסיבוכיות במקרה הזה, כמה פעמים, כמה חישובים אני צריך לעשות, או כמה חציות כאלה אני צריך, מספר צעדים, זה לוגן. בסדר, זה מה שהיה בשבוע הבא, שבוע שעבר, ואנחנו עכשיו נמשיך עם זה. ואז דיברנו על אלגוריתם A-Star. אלגוריתם A-Star מחפש לי מסלול בגרף, וספציפית בגרף גם כשיש לי משקלים או משקולות על הקשתות שמחברות לי בין הצמתים. דיברנו על הטבלת קשירויות, שיש לי משקל למעבר בין כל צומת לצומת, ואמרנו שהאלגוריתם הזה משתמש במבנה נתונים של שתי רשימות, רשימה אחת שאנחנו קוראים לה open, ורשימה שנייה שאנחנו קוראים לה close. באופן יש את הצמתים שביקרנו בהם, שכבר ראינו אותם, אנחנו קוראים להם פתוחים, ובקלוז את הצמתים
האמת, הפתוחים זה אלה ש, שעוד לא ביקרנו, אבל שראינו אותם. הקלוז זה הצמתים הסגורים שכבר ביקרנו בהם ממש. הגדרנו גם את הפרמטר, היוריסטיקה של, של אותו אלגוריתם, שהוא למעשה איזשהו אומדן למרחק שצריך לעבור כדי להגיע אל המטרה. אז אם אני נמצא כרגע בצומת XI, המרחק כדי לעבור מנקודת התחלה עד XI ומ-XI עד המטרה, זה איזשהו עומדן כזה. יש לנו איבר ראשון, זה המרחק שעברנו לאורך הקשתות והצמתים של הגרף עד אותו XI, ובהמשך יש לנו גם את המרחק, מרחק בקו אווירי, כי אנחנו צריכים פה איזשהו משערך אופטימי מה המרחק אל המטרה, אז לוקחים מרחק בקו אווירי מהנקודה הנוכחית עד המטרה. בסדר? שאלות על זה בינתיים? והאלגוריתם עצמו, אם אין שאלות אני אמשיך, תרגישו חופשי לעצור אותי. האלגוריתם עצמו, A-Star, מה שהוא עושה זה ככה. הוא מאותחל ככה שהצומת הראשונה זה הסטארט, והצומת הראשונה באופן, ובקלוז אין לי כלום. ומה שקורה, אני בוחר צומת מתוך האופן, נקרא לו X-Best, שבו ההערכה הזאת למרחק למטרה, הוא הכי קטן. זאת אומרת, זה הדרך הכי קצרה, הצומת הכי טובה, שהכי כדאי לי לעבור דרכה, כדי להגיע אל המטרה, כי שם המרחק יהיה הכי קצר. אז אני לוקח את ה-X-Best הזה, ומעביר אותו מהרשימה Open לרשימה Close. אם הוא המטרה, אני עוצר. אם הוא לא המטרה, אז אני מרחיב אותו, זאת אומרת, אני מסתכל על כל השכנים שלו, קראנו לשכנים האלה סטאר של X-Best, ואנחנו קוראים להם גם השכנים וגם הבנים של X-Best, כי הם מחוברים אליו. הגעתי אל X-Best הזה מתוך, אל הצמתים החדשים, מתוך X-Best הגעתי אליהם. ולכן זה נקרא בנים של X-Best. אנחנו לוקחים ורק את אלה שעדיין לא נמצאים בקלוז, אותם אנחנו פותחים, ולכל אחד מהם אנחנו מסתכלים אם הוא באופן, אם הוא לא באופן, אנחנו מוסיפים אותו לאופן, ומוסיפים לו גם מצביע אחורה ל-X-Best. אם הוא כבר באופן, אז אנחנו בודקים כמה יהיה המרחק להגיע דרך X-Best אל הצומת החדשה, וממנה אל המטרה. אם המרחק הזה הוא קטן מהמרחק שחושב לעבור דרך אחרת שהוא כבר היה שם באופן, אז אנחנו מעדכנים את המצביע אחורה של X החדש ל-X-Best. זאת אומרת, אנחנו אומרים, עדיף לנו לעבור ל-X החדש דרך X-Best ולא דרך מה שהוא עבר קודם, מה שהוא היה קודם ברשימה. זה האלגוריתם. ועשינו את הדוגמה, לא יודע אם אתם זוכרים, דוגמה הזאת של צמתים, קשתות, עם משקלות, וחישבנו והראינו איך הכי כדאי לעבור, בסוף הגענו לרשימה קלוז, וברשימה קלוז יש לי את בסוף גם את המטרה, ולכל אחד יש לי את המצביע אחורה, אז אני הולך אחורה מהטארגט, אתם רואים ל-X2, מ-X2 ל-4, מ-4 לסטארט. ולמעשה המסלול שלי הוא מסטארט ל-X4, ל-X2 ולטארגט. זה מה שהיה בשבוע שעבר. שאלות, משהו פה לא ברור? זה בסדר? כן. טוב, אז עכשיו, אחרי שראינו תזכורת למה שהיה פעם קודמת, עכשיו בואו נדבר קצת על אנליזה של האלגוריתם A-Star. אז הטענה הראשונה היא שהוא תמיד עוצר על גרפים סופיים.
זאת אומרת, אם יש לי גרף עם מספר סופי של צמתים וקשתות, אז בסוף הוא יעצור. או שהוא ימצא את המסלול, או שהוא לא ימצא את המסלול, אבל בסוף הוא יעצור. אז בואו נראה מה יהיה הזמן ריצה כשהוא יעצור. עכשיו, יש לי את ה-N צמתים בגרף. כשמצומת XI יוצאות EI קשתות. אבל בסך הכל בגרף זה מספר הקשתות שיוצאות מכל צומת XI. מכל צומת בגרף יוצאות לי, בסך הכל הצמתים ב... לא, קשתות בגרף הם, המספר שלהם זה E. לא EI, EI זה מספר הקשתות מצומת אחת, E זה מספר הקשתות הכולל בגרף. עכשיו, אם אנחנו מחזיקים את הצמתים באור ממוינים על פי ה-T הזה, היוריסטיקה על פי המרחק נגיד, אז כדי לבחור את X best, כל מה שאני צריך מתוך הרשימה open, אז כל מה שאני צריך זה לגשת לראש הרשימה. בראש הרשימה יהיה לי את ה-X best שבו המחיר הזה יהיה הכי נמוך. אז זה לוקח לי רק פעולה אחת. אבל כדי לפתח את X best, זאת אומרת למצוא את כל השכנים שלו ולהכניס אותם לרשימה open, זה ייקח קצת יותר, כי עכשיו אני צריך למיין את הרשימה. בסדר? אני צריך לכל איבר שאני מכניס, אני צריך לדעת איפה אני מכניס, כי אני מכניס אותו במקום המתאים לו, לפי המחיר שלקח לי להגיע דרכו אל המטרה, ה-TX הזה. ולכן, לכל אחד מהם, למצוא את המקום שלו ברשימה, זה לוגן. כמו שראינו, למצוא ברשימה ממוינת, זה לוגן בשיטת החצייה, זה הסיבוכיות, זה מספר החישובים שצריך. עכשיו אני צריך לעשות את זה לכל הבנים של XI, ויש לו EI קשתות, אז הוא מחובר ל-X, ל-EI צמתים, אז אני צריך לעשות את זה EI פעמים. אז זה כמה זמן לוקח לי לפתח את X-Best. במקרה הכי גרוע, אני צריך לעשות את זה לכל הצמתים בגרף. ולכן אני צריך לסכום את זה מ-I שווה 1 עד N את הביטוי הזה, ועוד פעולה אחת של X-Best, זה זה. אם אני אפתח את זה, מה שאני אקבל זה n ועוד 2e log n, 2e כי על כל קשת אני יכול להסתכל, אני מסתכל פעמיים, פעם אחת מהצד של הצומת האחת שמקושרת אליה ופעם שנייה מהצומת השנייה שמקושרת אליה. אז במקרה הגרוע אני מסתכל פעמיים על כל קשת ולכן זה 2e, סך הכל הקשתות. כפול לוגן. עכשיו, אותי מעניין פה רק הסדרי גודל. לא מעניין אותי כמה זה בדיוק. אז השתיים הזה הוא לא באמת משנה סדרי גודל. ו-N הוא יותר קטן מ-E log N, כי E זה מספר כל הקשתות בגרף, ומספר קשתות יש לי יותר מ-N, ואת זה אני עוד מכפיל ב-log N. אז סך הכל הסיבוכיות פה הוא בסדר גודל, אורדר של E log N. זה האיבר המשמעותי פה, זה גדל יותר מהר מאשר N, גדל בגודל הבעיה. אם יש לי יותר צמתים ויותר קשתות, אז האיבר של E log N גדל הרבה יותר מהר מ-N. ולכן זאת תהיה הסיבוכיות. הזמן ריצה, סיבוכיות זמן ריצה של האלגוריתם הזה. ברור? כן. יופי. עכשיו נמשיך
משפט נוסף, משפט החסם העליון. המשפט החסם העליון אומר כל השערוך שלי של המסלול דרך X-Best אל המטרה, הוא יהיה יותר קטן מהמרחק המינימלי, לאורך הגרף, מהסטארט לטארגט לאורך הגרף, זה אלמין, זה המשמעות של זה. ולמה זה נכון? אז נסתכל כאן, אם X-Best הוא המטרה, אז LB ל-X-Best, זה כבר ייתן לי את אורך המסלול המינימלי, ו-X-Best יהיה T פחות T, וזה יהיה אפס. בסדר? ואז יש לי שוויון. אני רואה עכשיו את הצ'אט, אני לא ראיתי את זה קודם, אבל יש הקלטות של הסמסטר הנוכחי במדיה שם, בתוך במודל. ויש הקלטות גם מסמסטר שעבר, למי ששאל. אני אמשיך רגע את ההסבר. אז אמרנו, אם X-Best שווה למטרה, אז יש לי שוויון, והמחיר הזה, לעבור דרך X-Best אל המטרה, יהיה למעשה L-Min, שזה האורך המסלול הקצר ביותר, מסטארט לטארגט לאורך הגרף. זה מקרה אחד. אם המקרה... עכשיו רגע, אז הדבר נוסף, T של X-Best הוא הקטן ביותר ביחס לכל הצמתים ב-O. זה אנחנו צריכים לדעת, כי זה X-Best. אחרת הוא לא היה X-Best אם הוא לא היה הקטן ביותר. זה דבר נוסף. והדבר האחרון אומר כך, נניח שיש איזשהו מסלול קצר ביותר מסטארט לטארגט לאורך הגרף, ונניח שהמסלול הזה נקרא לו אלפא של T, ונגיד ש-Y זה הצומת הראשונה שפתחתי, שראיתי אותה והכנסתי אותה לאופן, והיא לאורך אלפא של T. אם ככה, אז Y, להגיע אל Y, זה יהיה T של X-Best, היות והוא הכי קטן, ו-Y היא כבר פתוחה, אז T של X-Best חייב להיות קטן או שווה ל-T של Y. אבל מה זה T של Y? זה LB של Y, ועוד Y פחות T. והיות וזה על המסלול המינימלי, המסלול הקצר ביותר, Y הוא לאורך המסלול הקצר ביותר, אז הדבר הזה הוא חייב להיות קטן מאורך המסלול הקצר ביותר, כי יש לי פה Y פחות T שהוא יכול להיות קצר יותר מהמרחק לאורך הגרף. ומה שקיבלתי פה זה למעשה ש-T של X-Best יהיה קטן מ-L-Min, וזה נותן לי את מה שטענתי, שהחסם העליון של T של X-Best לכל X-Best, הוא יהיה מקסימום L-Min. בסדר? ברור? אוקיי. וזה אומר לי שבסופו של דבר, המסקנה מתוך זה, אם T של X-Best הוא קטן מ-L-Min, וזה נכון תמיד לכל X-Best, כולל ה-X-Best האחרון, אז A-Star ימצא את המסלול הקצר ביותר מסטארט לטארגט. כי בסוף הוא יהיה יותר קטן מ-L-Min, הוא יהיה שווה ל-L-Min למעשה, וזה יהיה המסלול הקצר ביותר. טוב, אז זה היה ההוכחה באמת, ש-A-Star מוצא את המסלול הקצר ביותר, וזה מאוד חשוב, ולכן האלגוריתם הזה כל כך טוב, ולכן משתמשים בו גם ב-Waze. עכשיו נראה איזה צמתים הוא פותח.
הוא למעשה סוגר. אז אז אם זה הצומת, יש לי נקודת סטארט, כמו שאתם רואים פה, ונקודת טארגט, ואני פותח איזשהו X-Best, כמו שאתם רואים כאן. אז מה שקורה זה שלכל X-Best, המסלול לאורך הגרף יהיה בהכרח יותר ארוך מהמסלול בקו ישר, בקו אווירי, מסטארט אליו. אז מה שאמרנו, המחיר של... רגע. המחיר הזה, T של X-Best, הוא מורכב מ-LB של X-Best ועוד השיערוך אל המטרה. אז LB של X-Best הוא בהכרח יותר גדול מ-X-Best פחות סטארט, זה ה-LB של X-Best, זה המרחק לאורך הגרף, ו-X-Best פחות S זה פשוט מרחק בקו ישר, ולכן המרחק הזה הוא יותר קצר מ-LB של X-Best. ולזה אני מוסיף גם את המרחק מ-X-Best אל המטרה, גם בקו אווירי, והיות ו-T של X-Best הוא קטן, מ-L מין, כמו שאתם רואים פה, אז גם הדבר הזה יהיה קטן מ-L מין. הדבר המעניין והיפה פה, זה שאני יכול להסתכל על הדבר הזה, וזה תמיד מתקיים לי לכל X-Best, ולכן, תשימו לב, אני יכול לבנות פה למעשה אוסף של נקודות שהמרחק הקווי שלהם, גם מסטארט ועוד המרחק אל טארגט, הוא קטן מ-L מין. זה בדיוק השיטה, אם אתם מכירים, לבנות אליפסה. באליפסה לוקחים שני מוקדים, לוקחים אורך חוט מסוים, שמים את העיפרון לחוט, ולוקחים לכל האורך, וזה המשותף לאליפסה, אוסף הנקודות שהמרחק שלהם מסטארט וטארגט ביחד, משני המוקדים של האליפסה, הוא האורך הזה, אורך קבוע. במקרה שלנו, האורך הקבוע זה L מין. המשמעות של זה, זה שעכשיו A-Star יחפש לי רק בצמתים, יסגור צמתים רק בתוך אליפסה, שהמוקדים שלה הם סטארט וטארגט, והגודל שלה, הגודל של המיתרים, של סכום המיתרים, זה L מין. וזה יפה לראות שאנחנו מחפשים באמת בחיפוש לא סתם במרחב, אלא חיפוש שהוא מכוון אל המטרה, באליפסה סביב הסטארט והטארגט. והאליפסה הזאת שבאמת האורך, הגודל שלה הוא גודל המסלול המינימלי, הקצר ביותר. ברור? כן, יש שאלות? אם לא, אז נמשיך. עכשיו אני רוצה לדבר על מקרה פרטי למעשה של A-Star, ומאוד מעניין. מקרה פרטי זה מקרה שאני לא יודע, שאין לי שערוך אל המטרה, אני לא יודע מה השערוך של האורך מסלול אל המטרה, ואני רוצה להתחשב רק באורך המסלול שלקח לי להגיע עד כאן, עד אותו X. אז עכשיו T של X יהיה שווה ל-LB של X, בלי העוד שערוך אל המטרה. ואני עושה בדיוק את אותו חיפוש כמו A-Star, רק ש-TX יהיה בלי האיבר הנוסף של ה-X-Best פחות T. מה שזה ייתן לי במקרה הזה, זה ייתן לי X-Best פחות S, קטן מ-L מין, כמו כאן, ולכן החיפוש שלי הוא חיפוש במעגלים,
עכשיו, אני מחפש סביב הסטארט במעגל, במעגלים אל המטרה, המעגלים, והמעגל הוא ברדיוס של אל מין. אז זה אותו דבר כמו קודם, רק שאני עכשיו מחפש במעגל ולא מוכוון. זה דיאקסטרה. רגע לפני שאני אראה לכם את זה, אני רוצה לראות ביוטיוב. שימו לב לכתיב. בואו נראה אם יש משהו מעניין ולא ארוך. אני מחפש משהו קצר. כולם ארוכים. אז הנה תראו את זה. כן. אז הנה חיפוש על ידי האלגוריתם דיאקסטרה. אז באלגוריתם הזה אתם רואים שהוא מחפש, והוא מחפש כל פעם במעגלים ומתרחק מהמטרה עד שהוא מוצא את המסלול אל המטרה. ואתם רואים שבדיאקסטרה לקח לו הרבה יותר צעדים מאשר ב-A-Star. בסדר? ברור? טוב. שנייה אחת. טוב, אנחנו נעבור לשיטות אחרות קצת. אז זה היה A-Star ודיאקסטרה. דיאקסטרה מקרה פרטי של A-Star, שהחיפוש הוא לא מוכוון, אלא חיפוש במעגלים. ועכשיו אנחנו נדבר על מפת דרכים. רק שנייה. טוב, אז לגבי מפת דרכים, אז זה דרך נוספת לבצע חיפוש מסלול לרובוטים, שזה קצת קשור ולא קשור, כי לפעמים אנחנו משתמשים ומייצגים את המפת דרכים כגרף. לדוגמה, ב-Waze יש לנו מפה של כבישים וצמתים, ואנחנו יכולים לחפש אותה, לייצג אותם כגרף עם צמתים וקשתות, ולחפש מסלול לאורך זה. אז זה סוג אחד של מפת דרכים. אבל בואו נגדיר את זה קצת פורמלית, מה זה מפת דרכים. מפת דרכים זה רשת של עקומים. באופן כללי, עקומים זה הכבישים האלה שאפשר לנסוע עליהם, שהרובוט יכול לנוע עליהם. רשת עקומים R, כך ש-R קשירה בכל רכיב קשיר של המרחב החופשי, של Q free זה המרחב החופשי, זאת אומרת אני יכול להגיע מכל נקודה לכל נקודה, זה המשמעות של קשירות, אין לי איזושהי רשת שהיא מנותקת מכל השאר, איזשהו E, אלא הכל מחובר להכל, זה נקרא קשיר, ועוד דבר זה ש-R נגיש בקלות מכל נקודה ב-Q-Free, זאת אומרת, אם אני נמצא לא על הרשת עצמה, אני יכול בכל נקודה למצוא איזושהי דרך קצרה כדי לעלות על אותה רשת. על איזשהו כביש קרוב, אני יכול למצוא איזושהי עלייה קרובה מכל נקודה במרחב. זה המשמעות.
ועכשיו נראה כמה דרכים להגדיר, כמה שיטות להגדיר מפות דרכים. אז דוגמה, ולמה עושים את זה? כי אני, יש לי מרחב גדול ואני לא יודע איפה לנסוע במרחב, אז אני נוח לי לנסוע על, על דרכים שהן מסומנות, על דרכים מסוימות. אני לא רוצה לאפשר נסיעה בכל המרחב, אני אאפשר נסיעה רק על דרכים שקבעתי, רק על עקומים, לא על, לא באופן כללי במרחב. ועליהם אני אחפש אחרי איזה מסלול. זה הרעיון. אז הדבר הראשון זה גרף שאנחנו קוראים לו גרף הראייה. Visibility graph. הרעיון הוא מאוד פשוט. אני לוקח, תשימו לב, רגע, אני אראה לכם. פה, זאת נקודת ההתחלה, זאת נקודת הסיום. בסדר? זה מכשול אחד, איזשהו פוליגון, זה מכשול שני השחור, עוד איזשהו פוליגון, וזה מכשול שלישי, עוד איזשהו פוליגון. עכשיו מה שאני עושה, אני מגדיר עכשיו רשת של קווים, קווים, קווי ראייה, אני לוקח מהנקודת התחלה ומסתכל קווי ראייה אל כל הפינות של המכשולים. אז לדוגמה, מההתחלה אני יכול לראות לפה, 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 אם אני נמצא כאן, אני יכול לראות את הפינה הזאת, אני יכול לראות את הפינה הזאת, אני יכול לראות את זאת, ולכאן. ומהפינה הזאת אני רואה את זה, את זה, את זה, ואז יש לי פה רשת של קווים, קווי ראייה, מכל פינה לכל פינה, הכל פוליגונלי, אז יש לי הכל פינות, ואני בונה את כל הרשת של קווי ראייה האלה, מכל פינה לכל פינה, וגם מהמטרה לכל פינה. אחרי שמצאתי את הרשת הזאת של הקווים, אני מגדיר כל פינה כזאת כצומת בגרף, וכל קו כזה כקשת. ואחרי זה אני מחפש מסלול הכי קצר לאורך הצמתים והקשתות, מגדיר את זה כגרף לאורך הצמתים והקשתות, על ידי אלגוריתם A-Star או Dijkstra או BFS או DFS, ואני יכול למצוא מסלול. זה הרעיון באופן כללי. אז במקרה שלנו המכשולים והרובוט הם פוליגונליים, צורת פוליגונים, והרובוט נע באוריינטציה קבועה, אז אם זה הרובוט שלי, הוא לא מסתובב, הוא נע באופן קבוע, ואז אם אני מחליק אותו לאורך הפוליגון, אני מקבל גם איזשהו פוליגון טיפה יותר גדול, ולזה אנחנו קוראים מכשול קונפיגורציה, אז זה השלב המקדים שבו אנחנו מנפחים את כל המכשולים, ככה שהרובוט באמת לא ייגע במכשולים, ואז יש לי מכשולים טיפה יותר גדולים. אז שלב מקדים באמת לבנות את מרחב הקונפיגורציה, ובמרחב הקונפיגורציה עם המכשולים הגדולים, הרובוט שלנו הוא כבר נקודה. ובהמשך אני בונה גרף שהצמתים שלו זה הסטארט והטארגט, וכל הקודקודים של כל מכשולי הקונפיגורציה. והקשתות זה כל קו בין ישר, בין צומת I ו-J, DI ו-DJ, כך ש... DI ו-DJ, הקו הזה שייך למרחב החופשי. בסדר? וזה גם שייך לגרף הראייה, V. זה גרף, זה ה-visibility graph. ש-DI ו-DJ שייכים ל-V, זה ה-vertices, זה דווקא הפינות של הפוליגונים. של הפוליגון. הפוליגונים האלה של מכשולי הקונפיגורציה. ואז מה שאני עושה, אני מחפש מסלול בגרף באמצעות אלגוריתם דייקסטרה, מההתחלה אל הסוף, לאורך הקווים האלו, הצמתים האלו והקשתות שהגדרתי. זה הרעיון. אני יכול לצמצם את גרף הראייה, ואני יכול, כי אני יכול להשאיר
רק קווים שהם או קווים מפרידים או קווים תומכים. אז אם לדוגמה יש לי שני מכשולים, אז קו תומך זה קו ששני המכשולים נמצאים מצד אחד שלו, וקו מפריד זה קו שמכשול אחד מצד אחד ומכשול שני מצד שני. ואם אני אשאיר קשתות כאלה שהם רק קווים תומכים או קווים מפרידים, אז אני אקבל גרף מצומצם יותר. מבחינת סיבוכיות, יש לי N צמתים, זה N הפינות של כל הפוליגונים, ובמקרה הכי גרוע יש לי קשת מכל צומת לכל צומת, אז סך הכל N בריבוע קשתות. עבור כל קשת אני צריך לבדוק אם היא חותכת שפת מכשול, ולכן זה אין חישובים, כי אני עבור כל אחת מהצמתי, עבור, כן, אני צריך אין חישובים עבור כל קשת, כי אני צריך לראות אם היא חותכת את כל אחד מהמכשולים האחרים, לכן סך הכל יש לי N בריבוע כפול N, זה N בשלישית חישובים. אז זה יחסית גדול, זה סיבוכיות פולינומיאלית שגדלה בחזקה שלישית של גודל הבעיה של מספר עצמתים N. אפשר להקטין את זה קצת, אם משתמשים באיזשהו אלגוריתם שנקרא line sweep, שעובר פשוט על כל המכשולים מההתחלה עד הסוף, ולמעשה סורק אותם, ואז זה כמו דומה קצת לרשימה ממוינת, ואז הסיבוכיות שם זה log n, ואפשר לצמצם לאורדר של n בריבוע log n, אז זה מוריד קצת, זה לא הרבה את הסיבוכיות. זה המשמעות. השיטה הבאה, שיטה מאוד יפה ומעניינת, ומשתמשים בה בהרבה דברים, נקראת שיטת הרטרקציה. מה שקורה, אני פשוט מכווץ את הסביבה לאוסף של כבישים. אז זה המשמעות, אני לוקח, נגיד, אם זאת היא הסביבה שלי, אני מקווץ אותה משני הצדדים במידה שווה, עד שאני מגיע למסלול פה שהוא חד-ממדי כבר ולא דו-ממדי. זה הרעיון. אז שיטת הרטרקציה עונה לדרישות קשירות ונגישות, והיא בונה מיפויים המבצעים קיבוץ רציף של המרחב החופשי לאיזשהו שלד שהוא קשיר, שאפשר להגיע מכל נקודה עליו לכל נקודה. אז בואו נראה את ההגדרה הפורמלית, TX קבוצה, ככה ש-R הוא, שהוא מוכל ב-X הוא תת קבוצה, R נקראת קיבוץ, רטרקציה של X, אם קיימת פונקציה רציפה שממפה נקודות מ-X ל-R, כך שלכל נקודה ששייכת ל-R, R של... כל נקודה ששייכת ל-X, R של A, כל נקודה A שייכת ל-X, זה צריך להיות, סליחה, R של A שווה ל-A, זה אומר שאם, לא, סליחה, A שייך ל-R, אז זה נקודה, כן, אם הנקודה היא כבר על הקיבוץ הרציף, ואני מקווץ עוד, אז R של A, אני מנסה לכווץ אותו, הוא כבר A, הוא עצמו. אז זה המשמעות. אז כל נקודה שכאן למעשה תתכווץ אל אותו עקום, אבל אם הגעתי כבר אל העקום, אז אותה נקודה תישאר בו במקום, על העקום הרציף. זה המשמעות. טוב, עכשיו... אני רוצה לדבר על שיטה באמת לניווט שמשתמשת בקיבוץ רציף, קוראים לזה דיאגרמת וורונוי.
זה מאוד, משתמשים בזה המון בגרפיקה ממוחשבת, ושווה שתכירו את זה, אבל גם לניווט זה שיטה מאוד יפה וטובה. אחד היתרונות הגדולים זה שאני תמיד נוסע במרחק הכי גדול מהמכשולים, תמיד נוסע באמצע הדרך בין המכשולים, ולא כמו בגרף הראייה, ששם אני נוסע וממש נוגע בפינות של כל אחד מהמכשולים. פה אני חייב לגעת בפינות של המכשול. אז מהבחינה הזאת וורונוי היא יותר בטוחה. אז בואו נראה את ההגדרה הפורמלית. אני אקרא למכשולי הקונפיגורציה או מכשולים, איחוד QO, איחוד של כל מכשולי הקונפיגורציה. למעשה, אוסף המכשולים שלי. יש איזושהי פונקציה שאני אקרא לה NIRD, היא לוקחת נקודה, הכי, אם אני לוקח נקודה D במישור, אז NIRD תחזיר לי נקודה על שפת המכשול הכי קרוב אל אותה נקודה D. אז NIRD זה אוסף הנקודות X ששייכות, נקודה X ששייכת למכשולי הקונפיגורציה, ככה שהמרחק בין D ל-X יהיה המרחק הכי קצר בין D, בין הנקודה D במישור למכשול הקונפיגורציה, למכשולים. עוד רגע זה יהיה ברור. ודיאגרמת וורנוי אומרת ככה, שזה כל הנקודות, זה אוסף כל הנקודות ששייכות למרחב החופשי, ככה ש-D, שהמספר האיברים ב-NIRD הוא גדול מ-1. זאת אומרת, זה נקודות שהן במרחק שווה לפחות משני מכשולים. בואו תראו את זה. אז אם יש לי, אם יש לי מכשולים, אלה שלושה מכשולים, אתם רואים פה, זה, זה וזה, אלה מכשולים. אולי אני אצייר עליהם בשחור, זה בסדר, זה מכשול אחד, זה מכשול שני, וזה מכשול שלישי, אליהם הרובוט לא יכול להיכנס. בנוסף, גם השפה בחוץ היא גם מכשול. ככה. אז נשאר לי כל האזור הפנימי כאן, שאתם רואים כאן, כאזור חופשי. והרובוט יכול לנוע פה איפה שהוא רוצה, בסדר? מה אני עושה? אני לוקח את המרחב החופשי הזה ומקווץ אותו. זאת אומרת, אני לוקח ומקווץ את הנקודות ככה, ואני מוצא אוסף של נקודות שהמרחק שלהם, אם תשימו לב פה, המרחק הזה, רגע, אני רוצה את זה דווקא באדום, המרחק מהמכשול הזה לנקודה הזאת, והמרחק מהמכשול הזה לנקודה הזאת, הוא אותו מרחק. מרחק הזה שווה למרחק הזה. ולכן הנקודה הזאת נמצאת על הגרף וורונוי, כי המרחק שלה שווה מפה ומפה. זה סוג אחד של נקודות, וזה נקודות לאורך כל הקו הזה, המרחק שלהם משני מכשולים הוא זה. לעומת זה, יש לי נקודות מסוג נוסף, שהמרחק שלהם מפה, ומפה, משלושה מכשולים בו זמנית, הוא אותו מרחק, ולכן אלו נקודות כבר. אם זה בין שני מכשולים זה איזשהו עקום, בין שלושה מכשולים עם המרחק זה, זה כבר נקודה במרחב הזה. וככה אני אוסף את כל הנקודות שהמרחק שלהם זהה משני מכשולים לפחות, או משלושה מכשולים לפחות, או מיותר.
או משלושה או יותר, בסדר? ואז אני מקבל את סט העקומים האלה שאתם רואים פה בכחול. וסט העקומים האלה למעשה הם מפת הדרכים שלי. עכשיו אני אדאג שהרובוט שלי ייסע עליהם, ואתם רואים שהעקום הזה הוא במרחק מקסימלי מהמכשולים, לכן הדרך הזאת היא הדרך הכי בטוחה. אז כל עקום כזה אני אקרא לו קשת. כל נקודה כזאת שהמרחק שלה הוא יותר מרחק שלה זהה מיותר ממכשול אחד, אני אקרא לו צומת. ועכשיו אני אמצא מסלול מנקודת התחלה לנקודת סיום. אני אגדיר איזה שהם נקודות התחלה. אני אגדיר אם אני רוצה להתחיל בנקודה מסוימת, לדוגמה, טוב, בואו נגיד, אני רוצה להתחיל מהנקודה הזאת, אני אמצא את הדרך הכי קצרה, זה מה שאמרנו נגישות, כדי להגיע אל אותו, אל אותה דיאגרמה דבורונוי, אל הנקודה הכי קרובה על דיאגרמה דבורונוי, ועכשיו אני אנווט אל נקודה נגיד אחרת, ושגם אליה אני אמצא לנקודה הכי קרובה על דיאגרמה דבורונוי, ואני אמצא מסלול לאורך הדיאגרמה על ידי שימוש בחיפוש בגרף, לדוגמה דיאקסטרה, אי-סטאר ושאר השיטות שמצאנו, וככה אני אמצא מסלול מנקודת התחלה אל נקודת סיום לאורך קשתות הגרף שאתם רואים. זה המשמעות כאן, וככה אני מנווט מנקודת התחלה לנקודת סיום בצורה בטוחה, כי אני נמנע, אני נע כמה שיותר רחוק מהמכשולים. אז עוד רגע נדבר שנייה על, על נגישות. אז מכל נקודה על האזור החופשי שראינו כאן, אני יכול להגיע אל הגרף. אני אנוע לאורך קרן שמתחילה בנקודה ניר D ועוברת דרך D עד לנקודת חיתוך עם הקרן עם V. זאת אומרת, כמו שציירתי לכם קודם, אם אני צריך לנוע מכאן, אז אני אקח עכשיו קרן מניר D, ניר D, סליחה, אני אקח צבע אחר, נגיד זה הנקודה הכי קרובה, המכשול הכי קרוב, אז אני הולך בניצב למכשול הכי קרוב, עד שאני פוגש את הדיאגרמה, ואני אנוע עכשיו לאורך הקרן הזאת מהנקודת התחלה, עד שאני אגיע לדיאגרמה. זה המשמעות של הנגישות. עכשיו, אז נוע לאורך הקרן מתחילה בניר D ועוברת דרך D עד לנקודת חיתוך של הקרן עם הדיאגרמה V. איך אני מחשב את דיאגרמת דבורונוי? זה יפה מה שהראיתי לכם פה בצורה גרפית, אבל איך אני מחשב את זה? השיטה לחישוב נקראת שריפה בשדה קוצים. כשאני מדליק שריפה בשדה קוצים, היא מתפשטת מהר בכל הכיוונים, באופן זהה לכל הכיוונים. אז זה הרעיון כאן. אני אגדיר מבנה נתונים, שנקרא פרונט, שבמבנה נתונים הזה יש לי רשימת תאים של חזית האש, נקרא לזה פרונט, זה רשימה אחת, ו-V זה רשימת התאים, או פיקסלים, שנמצאים על דיאגרמת דבורונוי. נאתחל את זה ככה, שחזית האש, פרונט 0, הם כל הפיקסלים של שפות המכשולים. זאת אומרת, אני מדליק את השריפה מכל שפות המכשולים בו זמנית. וכשהחזית תיפגש עם חזית נוספת, שם תהיה דיאגרמת דבורונוי. והדיאגרמת דבורונוי תהיה קבוצה ריקה.
אז הרעיון הוא כזה, בצד ה-i, לכל תא בפרונט i, אוסף לפרונט i ועוד אחד, את כל שכניו הריקים, אם מצביע אחורה לתא המקורי בפרונט 0. זה השלב הראשון. אחרי זה אני מוסיף ל-v את שכניו הלא ריקים. אם יש שכן לא ריק, זאת אומרת שכבר השריפה מצד שני גם הגיעה לשם, ושכניו הלא ריקים של התא שמקורם מכשול שונה ממכשול השפה של פרונט i, ולכן זה שריפה שהגיעה משני מקורות שונים, ולכן זאת נקודה על דיאגרמת הוורונוי. אני עושה את זה כל עוד יש קוצים לשרוף, כל עוד יש פיקסלים ריקים. בספר של אטום הוא מראה שהסיבוכיות זמן ריצה ליצירת דיאגרמת וורונוי, זה אורדר של n log n. וכש-n זה מספר הפיקסלים סך הכל. בואו נראה את זה שוב. בואו נראה אם יש משהו מעניין. הנה, נראה לי משהו פה נחמד. אז אתם רואים פה שהוא נע במרחק קבוע מהמכשולים. ועל דיאגרמת הוורונוי. ומחפש מסלול אל המטרה. פה הוא עושה את זה אפילו אונליין, את החיפוש מסלול הזה, רק על דיאגרמת וורונוי, כשהוא כל פעם, היפה פה שהוא יכול לבנות דיאגרמת וורונוי, מאוד בקלות, תוך כדי ריצה, על ידי זה שהוא מודד מרחק אל המכשולים, ודואג תמיד להיות במרחק קבוע מהמכשולים, מרחק זהה משני מכשולים או יותר, אז הוא יודע שהוא נמצא על דיאגרמת וורונוי, והוא יכול פשוט לחפש את המסלול הזה אונליין גם, ולא רק אופליין, תוך כדי ריצה. ואתם רואים, הוא בונה את הגרף הזה, וכל פעם הוא מחפש דרכים חדשות, עד שהוא ימצא את המסלול במבוך הזה למטרה. שאלות על זה? יש שאלות באופן כללי על הניווט? הוא עושה את זה עם A-Star עכשיו, מה שאתה מראה. עכשיו, פה אני לא יודע אם הוא עושה את זה, אבל עם איזשהו חיפוש, נראה לי יותר כמו דיאקסטרה או משהו כזה. הוא לא כותב את זה, מה הוא עושה. את החיפוש עצמו בגרף. אם יש לי את הגרף בסוף, אני בונה את הגרף ולא אונליין, אז אני יכול להשתמש ב-A-Star. אונליין A-Star פחות יעיל, ואז כבר עדיף להשתמש משהו כמו דיאקסטרה או DFS. בסדר? כן, בסדר. עוד שאלות? הנה, יש פה משהו טוב, זה שיעור שלם. הנה, פה יש דוגמה גם כן של ניווט, של רובוט אמיתי, שהוא משתמש עם דיאקסטרה ווורונוי, בדיאגרמת וורונוי. אם זה יסכים לעלות, אז אתם תראו את זה.
והנה הרובוט מנווט, ואתם רואים שהוא שומר את המרחק הכי גדול מהמטרה. אתם רואים דיאגרמת דבורנוי הכחולה שהוא בונה תוך כדי התנועה, ואתם רואים גם את המכשולים, והוא גם מנפח את המכשולים, והוא מוסיף ומוריד איברים מהדיאגרמת דבורנוי בהתאם למה שהחיישן, במקרה הזה סורק לייזר שיש עליו, מזהה טווחים אל מכשולים. אז זה דווקא מראה את השימוש בדיאגרמת דבורנוי עם דיאקסטרה לניווט אונליין בין מכשולים. עוד שאלות? טוב. אם אין לכם עוד שאלות, אז בזה אני סיימתי את החומר לשיעור הזה. ובזה גם די גמרנו את החלק של הניווט. אנחנו נחזור אליו אחרי סוף הבקרה, אנחנו נחזור אליו ונשתמש ב ונראה ניווט מונחה פונקציות פוטנציאל שעושה גם בקרה וגם ניווט בו זמנית. אז זה מה שנעשה, ושיעור הבא, הרצאה הבאה והרצאה אחריה, אני אעשה איזושהי השערה שאני אראה לכם קצת עבודות בנושא ניווט רובוטים שאנחנו עשינו במחקר, בקבוצת המחקר שלי, אז כדי שתלמדו מזה, על עבודות מקוריות שלנו. אז זהו, ואחרי זה מהרצאה 6 והלאה, זה יהיה החלק השני של הקורס שעוסק בבקרה של רובוטים, ונלמד שם כמה שיטות בקרה. זהו, שאלות? תודה. טוב, תודה רבה, להתראות. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. ביי.